ברק, שלום. שלום. ממש מאחוריך, שחקן של אולימפיאקוס, כל ריאל מדריד ויובנטוס משתחווים לו, היה מכבי חיפה עשתה את זה בענק. שמע, יהיה צריך הרבה זמן לעכל את הניצחון הזה, כי זה ניצחון על מועדון גדול שאני לא זוכר מתי הפסיד בבית, ואפילו בשלב הבתים של ליגת האלופות, עם שחקנים נהדרים, עם קהל מדהים, אבל באנו, היינו אמיצים, שחקנו את המשחק, תנקיו. באנו והשחקנו את המשחק שלנו, והיינו אמיצים, וזה המפתח לבוא ולהתעלם מכל ההיסטוריה ומכל הציפיות אולי של חלק מרוב האנשים לא נצח. עשינו את זה כמו גדולים, ועכשיו נחגוג 24 שעות, ונתכונן למשחק לא פחות קשה שבוע הבא. זהו, אין יותר מדי זמן לחגוג, ואנחנו בסך הכל עלינו מהשלב השני לשלישי. לא מזלזל בזה, אבל בסך הכל. נכון, יש עוד משימה, אנחנו רוצים לחלום, ואם אנחנו רוצים באמת לחלום, אנחנו צריכים ליהנות קצת, ואז להתכונן למשחק לא פחות קשה, נגד קבוצה לא פחות טובה, אבל נחגוג היום, ונתחיל להוריד את המקרקע, כמו שאומרים, לאט לאט. הרגשה מדהימה, עשינו משחק גדול, ואנחנו שמחים, היה חדר הלבשה שמח, ותודה רבה גם לקהל שלנו שעשה אווירה מדהימה. וכיף גדול שעברנו שלם, מתכוננים למשחק הבא. תשמע, 1600 פה באולימפיאקוס, באצטדיון שלהם, נראה קצת יותר חזק מה-25 שהם הביאו. מדהים, מדהים, בטח, זה כמו 30,000 אצלנו. תגיד לי, עכשיו המשימה הבאה באמת, או שבוע הבא, וכל מה שצריך להתרכז בו כרגע. בטח, מה? משחק הבא זה כמו גמר בשבילנו, ואנחנו נבוא, נתכונן, נשחק את הכדורגל שלנו, ובעזרת השם גם נעבור את השלב הבא. תודה רבה. תודה לכם.